שלום והברכה. רוצה לספר לכם על עוד רובד בניהול המחשבות. והרובד הזה נקרא המשמעות שאני נותן לכל סיטואציה בחיים. המשמעות שאני נותן היא באה מהמחשבה שלי. ולכל סיטואציה בחיים המחשבות באות באופן מיידי לתוך הראש, אבל ההבדל הוא שאני מתחיל לפתח את המודעות, שאני מתחיל להתקדם בתודעה שלי, אני יכול לשנות את המשמעות לאותו דבר. אותו דבר שפעם נראה לי קטסטרופה ונורא, אני יכול לתת לו משמעות אחרת. אני יכול להתבונן עליו בזוויות שונות, ואז הפירוש שנתתי לו יוצר תגובות שרשרת שמשנות את כל הסיטואציה. זה נראה כאילו פשוט, אבל זה פשוט עולם שלם שמשתנה. לדוגמה, הלכתי בכביש ופתאום קרה לי משהו. לא נעים, נפלתי. אוקיי, אז אני יכול לבכות ולהגיד אוקיי, זה וזה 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 וזה. ואני יכול לתת לאותה סיטואציה, לאותה נפילה, לאותו קושי, משמעות אחרת. להגיד איזה יופי. כי שנפלתי, פתאום ראיתי שבגלל שאני יודע איך ליפול, בגלל שהתאמנתי באיזה נפילות, אז נפלתי והתגלגלתי טוב. וההתגלגלות הזאת גרמה לי להרגיש שגם אם אני נופל, שום דבר לא נורא. זאת אומרת, לקחתי סיטואציה שהייתה סיטואציה לא נעימה, והמשמעות שנתתי לה הייתה משמעות מיטיבה. וככה יש לנו אין סוף אפשרויות במשך היום לתת משמעות שונה לכל סיטואציה שבה אנחנו נתקלים. לי יש משפט שאני אומר, מחבל ש למזל ש. אוקיי? כאילו המשמעות היא שאוי איזה חבל זה, אבל אז אני אומר וואו איזה מזל שזה קרה. אז ניהול המשמעויות שאני נותן לסיטואציות בחיים הוא כלי מדהים לפיתוח התודעה, להתפתחות, לשינוי, לטרנספורמציה. אז קחו לעצמכם מהסרטון הזה, מרגע זה, איזה מין מחויבות להתבונן איך אתם לוקחים פיקוד וניהול על המשמעות שאתם נותנים לדברים בתוך החיים שלכם. תודה.